אשר ברא אלוקים לעשות. אתה עושה חשבונות, תגיד לי, מה אתה מבלבל את המוח? מה, אי אפשר להיות יהודי? מה, אי אפשר להיות בן אדם וליהנות מהחיים? אנשים חושבים שמי שנהיה דתי אין לו חיים. חי יותר טוב מכולם. אמרתי פעם למישהו, תסתכל, אתה נראה לך לא חי? תראה מה יש לנו. כל אחד יש לו פרונט, חבל על הזמן, תראה את הדתיים. אז תסתכל, זה חתונה, זה חנוכת בית, זה שבע ברכות, זה השכרה, זה ברית מילה, זה זוהר ליל הברית, זה כל הבטן, זה עילוי נשמת, זה עילוי בטנת. אנחנו כל היום מבלעים, תראה את הדתיים, כל היום עוגו, זה... מה אתה, חסר לנו משהו? אין היגיון, אמרתי לכם, לפי הסטטיסטיקות, מי קונה דירות? בני תורה קונים דירות יותר מאנשים חילונים שעובדים. איך תסביר את זה? תסביר לי היגיון אחד בעולם. טוב, דתיים גנבים. בסדר? אז תבוא, אני אעשה לך קורס איך גונבים. כנראה חילונים לא יודעים איך לגנוב. תבוא, אני אלמד אותך איך גונבים, לפחות תדע איך לגנוב. אבל זה משהו מטורף. אין להם מה לענות. גנבים, מה גנבים? אז למה לא בבית סוהר? הרי מחפשים אותם דתי, גם אם יגנוב את הצ'ופצ'יק של התפוח, עושים אותו בכלא. מחפשים אותם. אז למה הם לא בכלא? כי הם לא גונבים. רק מה, בגלל שאתה לא מסוגל להבין איזה היגיון יש בזה, ואתה לא מבין שברכת השם היא תעשיר, אתה לא מבין שיש סייעתא דשמיא, אז אתה אומר, מה יכול להיות? אז הוא גונב! חזק וברוך. איך אמר לי במחקר הרב הזה, ביום עובד, בלילה גונב. בטח גונב, הוא גונב עוד שעה ללמוד תורה. הוא גונב? זה גניבה. עוד שעה הוא לגמרי ללמוד תורה. על חשבון השינה שלו הוא גונב עוד שעה. עוד שעה הוא עושה חסד על חשבון השינה שלו, חשבון הבית שלו, הוא עושה שלום בית לזה, ושלום לזה, ועזרה לזה. בטח הוא גונב. נכון הוא גונב? אדם צריך לגנוב. אדם צריך לדעת לגנוב מהזמן שלו לתורה, נכון?